באמצעות הפקודה ls-g נוכל לראות את הרשאות הגישה שיש ל-user, ל-group ול-owner. נוכל גם לשנות, למשל chmod, רווח. ל-user אנחנו רוצים לתת הרשאת גישה שכוללת אך ורק להריץ, הרצה. ל-owner אנחנו רוצים לתת הרשאת גישה שכוללת גם קריאה, גם כתיבה וגם הרצה. ולגרופ אנחנו מעוניינים לתת הרשאת גישה שכוללת רק קריאה, ובואו נאפשר גם הרצה, ונציין את שם הקובץ, נניח הקובץ ששמו יויו, וכעת נוכל לראות שהרשאת הגישה של יויו השתנתה.